הרבה מאוד אנשים שלא מכירים אותי, שואלים אותי, מהו תחום העיסוק שלי? ואז שאני משיב להם שאני מרצה למימון וניהול פיננסי, אז בדרך כלל אני זוכה למספר תגובות אופייניות לכך. תגובה אופיינית אחת היא, וואו, זה נשמע מקצוע מרשים, מרתק, מעניין, רחוק מהם, חלקם מגזימים שהתחום הזה שייך אך ורק לאנשים שאוהבים להתעסק עם מספרים. תגובה אופיינית נוספת היא וואו, אבל עם מיקום הפרצוף שלהם, תגובה שמעידה על כך שכל התחום הזה נשמע להם רחוק, משעמם, אין להם שום קשר אליו וגם לא רוצים שום קשר אליו. אני חש שהמטרה היומיומית שאני מנסה ליישם בעבודתי כמרצה למימון, היא להקטין את הרתעה של הציבור מתחום זה, להקטין את חוסר הידע של הציבור מהתחום הזה. הפילוסופיה שלי בהעברת ההרצאות היא לדבר עם הסטודנטים בגובה העיניים, בשפה הכי קלה, כך שכל סטודנט וסטודנטית יוכלו להתחבר לתחום הזה בקלות. כך שאם סטודנט התחיל את הקורס הזה בחוסר ידע מוחלט וסיים את הקורס הזה בתחושה כזאת שהוא יודע לנהל את עצמו טוב יותר מבחינה כלכלית ומימונית וכעת מילים כמו ניבית ריאלית, אינפלציה, שערי חליפין כבר לא מילים שממתאות אותו? מבחינתי השגתי את המטרה שלי. תזכרו, ידע זה כוח. אם הציבור ידע יותר מהתחום הזה זה לא רק שהוא ידע לנהל את עצמו טוב יותר מבחינה פיננסית, תהיה לכך השפעה רחבה וחיובית על כל המשק והכלכלה הישראלית. והסיבה בעצם, שלא רק שהציבור בעצם ידע לנהל את עצמו טוב יותר, אלא בנק ישראל, משרד האוצר, ממשלת ישראל, יוכלו להעביר החלטות לא קלות, לא, קלות, לא פופולריות בטווח הקצר, אבל יש להם השפעה די מהותית וחיובית בטווח הארוך, הן על הצמיחה הכלכלית והן על רווחת הציבור. כשאנחנו מסתכלים היום, נוצר מצב קשה מאוד. בואו נסתכל על הרעיון של משפחה חורגת. ראיתם את התוכנית הזאת. מה כל הרעיון? שבעצם כל משפחה בישראל חיה מעבר ליכולת שלה. מתייחסים בעצם לחשבון הבנק שלהם כהשלמת הכנסה. וכל מה שלא מצליחים לקנות דרך המשכורת המסכנה והקטנה שלנו, אפשר לקנות את זה דרך המוסדות הפיננסיים שמעניקים לי בעצם אשראי לכל מטרה. רק היום בעצם פרסמו את ההכנסות של הבנקים מרביות ועמלות, מעל 40 מיליארד ש"ח ההכנסות של חמשת הבנקים הגדולים. זאת אומרת, יש להם את המטרה לתת לנו את האשראי. עכשיו, כשאני מדבר בעצם על מימון, האם אני מדבר בעצם על תיאוריה שמנותקת מהמציאות? כמובן שלא. אני מדבר בעצם על הכנסות והוצאות, שכל אחד מאיתנו צריך לדעת, אם זה לנהל עסק או לנהל משק בית. מדבר על ניהול החסכונות, ניהול מערך הלוואות והאשראי. לפחות יש שתי החלטות כלכליות שכל אחד מאיתנו כאן בקהל צריך לקבל החלטה, לקנות בית או לגון בשכירות, נכון? כל החיים שלנו. שתיים, הפנסיה שלנו. בואו נתמקד שנייה בפנסיה. מגיעים בעצם לתקופת הפנסיה, אנחנו רואים יותר ויותר תוכניות טלוויזיה, שבעצם מראות אדם מסכן, אוקיי, עבד כל החיים שלו, ואז מגיע לתקופת הפנסיה, ואין בקופה מספיק כסף כדי לחיות בכבוד. זאת אומרת, בקופה יש בקושי קצבה, אוקיי? Okay, בקושי 30 אחוז מהנטו שהוא התרגל אליו, אז מה הוא צריך לעשות? לחפש עכשיו עבודה, אוקיי? Okay? והשאלה איזה עבודה ייתנו לו בגיל הזה? אז למה הוא לא עשה תכנון פיננסי נכון? כי לא היה לו את הכלים בעצם לעשות את זה. קנייה של בית, משנת 2007 עד 2015, פשוט מחירי הדירות זנקו בעצם ב-100 אחוז. דוח מבקר המדינה בשנת 2015, תקף את ממשלת אולמרט, תקף את שתי הממשלות של ביבי נתניהו, שלא עשו מספיק כדי לפתור את בעיות הנדל"ן במדינת ישראל. וכל זה בגלל מה? שכל הפוליטיקאים מנסים לטפל בביקוש, במקום לטפל בהיצע, תתחילו לבנות. מה אני מנסה להגיד לכם עכשיו? שתתחילו כל אחד לדאוג לעצמו. אני רוצה להראות לכם עד כמה אנחנו לא יודעים לנהל את עצמנו מבחינה כלכלית. נכנס לסופר ואז אני מגלה בעצם שהמשפחות לא יודעים אפילו לנהל את ההוצאות השוטפות שלהם. עצם זה שמשפחה מחלקת את הקנייה בסופר בתשלומים, אוקיי, זה מוכיח בעצם שאנחנו איבדנו את השליטה על התקציב שלנו. ואם זה לא די בכך, הוצאות שנתיות. כולנו יודעים בעצם שיש לנו ביטוח לרכב שאנחנו צריכים לשלם בשנה הבאה, שכר לימוד לילדים שלנו, אוקיי, אם זה במכללה, גן לילדים, בית ספר, יש לנו כל כך ביטוחים, כל כך הרבה הוצאות שאני צריך לשלם, מה אנחנו עושים? מה שמשותף בינינו, מגיעים לאותה נקודה של תשלום, ואז אנחנו שואלים בכמה תשלומים לחלק את זה. אבל ידעת בעצם שתגיע לנקודה הזאת, אז למה לא חסכת עד שהגעת לנקודה הזאת? אם היית חוסך, היית מקטין את האי-ודאות הכלכלית, היית מכניס את כל ההוצאות השנתיות למשטן קבוע והכי חשוב מתוכנן. אבל למה לעשות את זה שיש לי כלי שנקרא בעצם כרטיס הקסמים, מה זה? כרטיסי האשראי. אוקיי? שזה פשוט העבודה בעיניים. לכל משפחה יש לפחות כרטיס אשראי אחד, חלקם שייכים לבנקים, חלקם הזמנו אותם ישירות מחברות כרטיסי האשראי. לכל כרטיס בעצם הוא נותן את ההטבות שלו, שמושכות אותי, מבלבלות אותי, מסנוורות אותי. עכשיו בואו נחשוב ביחד, הכרטיס הזה נותן שפע של פיתויים, משיכת כסף בארץ שבחו"ל, אשראי, הלוואות, קנייה בתשלומים, קנייה בקרדיט, כל כך הרבה, אבל הוא גורם לסדרה של טעויות פסיכולוגיות. שאתה בעצם מסתובב עם כרטיס אשראי בכיס, יש לך תחושה שיש לה כסף, למרות שברוב המקרים אין לך את הכסף הזה. עכשיו, הכרטיס הזה בעצם נותן לך, או מפתה אותך בעצם לקנות מוצרים שלא תכננת לקנות אותם, מצו, מוצרים שלא בדיוק אתה צריך אותם. אתה מתפתה לקנות במחיר גבוה ממה שאתה יכול ומסוגל לשלם. עכשיו, הבעיה הכי גדולה בעצם גם כן, שאין את הכאב בתשלום. תנסו פעם אחת לקנות במזומן. ואז כשאתם סופרים את המזומן אתם חושבים פעם, פעמיים ושלוש לפני שאתם קונים. אבל כשמגהצים את כרטיס האשראי אין את הכאב בתשלום, למה? כי אני פשוט לא מצליח לדמיין איך הכסף הזה מתגלגל מחוץ לחשבון הבנק שלי. עכשיו, מי לא התקשרו אליו בעצם חברת כרטיסי האשראי, או מועדון צרכנות, בוא תקבל עוד כרטיס, מגיע לך עוד חמישים אלף. זה כאילו שההכנסה שלי עלתה בכך שאני יכול לבזבז יותר. גם אם הכרטיס הזה לא עולה לי כסף, מישהו צריך להחזיר את האשראי הזה שאני בזבזתי אותו. ואז אומרים לי, אם תקנה יותר, תרוויח יותר. שימו לב למשפט, אקנה יותר, ארוויח יותר. ואז בינתיים אני האשמתי את הקופה של חברות כרטיסי האשראי והבנקים בעשרות מיליוני שקלים. אם לא די בכך פרסומות, אנחנו חשופים לעולם אכזרי של פרסום בטלוויזיה, ברחוב, במודעות, בכל מקום. אפילו בתוך התוכניות, בתוך הריאליטי, שתלו את כל הפרסום. ואז הגבר אומר, תקשיבו, אם יהיה לי רק את הג'יפ הזה, אולי אני אהיה כמו השחקן הזה. והאישה, אם אני אזריק רק את זריקת הבוטוקס הזו, אולי יהיה לי את החיים הנוצצים כמו הדוגמנית הזאת. כמובן שזה לא מתממש, אבל ממשיכים לקנות, ולמה? קונים וקונים וקונים, כדי להיות חלק מהעדר הזה של הקונים. כי אם אני לא קונה, אני לא מתקדם בחיים. מה המשמעות של זה? כל פעם שאני ניגש למשפחה ואני אומר להם, שימו לב למצב הכלכלי שלכם. אומרים לי, תקשיב, אם לא לוקחים הלוואות, לא מתקדמים בחיים. בינתיים, מה שפגשתי, לוקחים הלוואות, אוקיי, ונתקעים בבוץ הזה שנקרא האשראי, ולא מצליחים לצאת ממנו. עכשיו, הכי חשוב להבין אותו, תמיד אומרים לי, תקשיב, חיים פעם אחת. אם אני משכנע אותם בעניין הזה, חיים פעם אחת, צריכים לענות, מסכים איתכם. צריכים לענות מהחיים, אבל אסור לי בעצם לעצום עיניים ולא להסתכל מה גובה ההכנס ולא רק, רק בעצם לבזבז כסף מבלי לחשוב. לכן מה אנחנו צריכים לעשות? מבחינתי, אמרתי לסטודנטים שלי, אין הבדל בין ניהול תקציב של חברה לניהול תקציב של בית. יש לך עמודה אחת מסכנה של הכנסות, ים של העמודות של הוצאות, בוא תנסה לאזן את זה, ותעשו לי טובה, אל תנסו בעצם לאזן את זה דרך המוסדות הפיננסיים. מעניקים בעצם אשראי לכל מטרה. שלב הבא, תיכנס ישיבת דירקטוריון של המשפחה, ומי חברי הדירקטוריון של המשפחה, בני הזוג פלוס הילדים, נרצה בעצם שכבר להעביר להם היום מה שנקרא חינוך פיננסי, זה חסר לנו. מדינת ישראל צריכה להשקיע בחינוך, אני מסכים, אוקיי? לתת בעצם, או ללמד אותם לתת כבוד לכל אדם, ללא הבדל של מין, גזע, דת, לאום, אבל לא פחות חשוב להעביר להם את החינוך הפיננסי, שזה חסר להם. אם הילד הזה בגיל 18, הוא יוצא לחיים ונרצה בעצם לנהוג עכשיו בכביש, אומרים לו בוא תוציא רישיון נהיגה. אבל לפתוח חשבון בנק וכרטיסי אשראי, כל ילד עכשיו שלומד אצלי, אוקיי, יש לו את זה. האם מישהו הסמיך אותו לדעת להשתמש בכרטיס הזה? אף אחד לא. ואז השלב הבא, אני רוצה שהילד יהיה שותף, שבעוד שלושה חודשים יגיד לאבא שלו, לאימא שלו, אני רוצה לקנות אייפון 7, אוקיי? כי בעצם השכן שלי קנה, אני רוצה שיהיה שותף, לדעת מה גובה ההכנסה של אבא שלו, של אימא שלו, אוקיי? להיות שותף בתוך זה. שלב הבא, אני אומר להם, אוקיי, בואו תענגנו את כל ההוצאות שלכם. כמה הוצאות יש בסך הכל? אתם חושבים שזה בשתי דקות אתם מוצאים את זה, לוקח כמה ימים עד שאנחנו משתלטים ויודעים כמה הוצאות יש לנו בסך הכל. כמה הוצאות שוטפות, כמה הוצאות שנתיות. שלב הבא בעצם מנסים לראות האם אני יכול להגדיל את ההכנסה שלי, אוקיי, בשעות נוספות, מבלי לפגוע מה שנקרא באיכות החיים שלנו, כמובן. אבל... אני לא פחות חשוב לראות איזה הוצאות אני יכול לבטל אותן, לצמצם אותן, לייעל אותן. בשלב הזה אני החזנתי את השליטה על התקציב שלי. החזנתי בעצם את ההגה לידיים שלי. עצם זה שיש לי מודעות לגבי התקציב שלי ואני שולט יותר בתקציב שלי, אני אמנע מה שנקרא לפחות קנייה אימפולסיבית. שאני רואה עכשיו נעליים ב-2,500-3,000 שקל וכותבים לכמה זה בתשלומים, אני כבר לא אטמון את הראש שלי בתוך החול ואני אגיד גם ככה, אני לא יודע מה המצב הפיננסי, כי עכשיו אתה יודע בדיוק מה המצב שלך. שאני מגלה בעצם שיותר ויותר משפחות תומכות בילדים שלהם שכבר בני 40 פלוס, ואומרים לי, תקשיב, אני עושה לילד שלי, אוקיי, הילד בן 40 פלוס, שימו לב, קנייה כל שבוע, כי הוא לא מצליח לגמור את החודש, אז תסבירו לי, מתי תהיה להם העצמאות כלכלית? זאת אומרת, אנחנו צריכים להעביר להם את החינוך הנכון, שהם צריכים לדעת לחיות ביכולת שלהם, כי אף אחד לא ידאג להם יותר. זאת אומרת, הם צריכים לקבל את ההחלטה לגבי קניית הבית, והיום, אוקיי, זה לא מה שהיה לפני עשר שנים, הם צריכים לדאוג לפנסיה שלהם, ואם הם לא ידאגו לעצמם, אז מי ידאג להם? תודה רבה.